תקשיבי טוב, אם את צופה בזה, כנראה שנמאס לך להתחיל מחדש כל חודש. לנסות מיליון שיטות ולהרגיש שכלום לא באמת עובד. אז אני כאן כדי להגיד לך, הפעם זה יהיה אחרת. אני אלינור לוי, ובשבע שנים האחרונות ליוויתי מאות נשים ממצב שאימונים ותזונה בכלל לא היו חלק מהחיים שלהם, למצב שהן אוהבות את מה שהן רואות במראה, והכי חשוב, יש להם את כל הכלים לשמר את הגוף שהם השיגו. ובדיוק בגלל זה בניתי את תוכנית האונליין שלי. תהליך פרקטי ומנטלי שמביא תוצאות וכלים לכל החיים. בשלב הראשון את ממלאת לי שאלון אפיון אישי. זה שאלון מפורט שבו בעצם את מרחיבה לי על עצמך לפרטי פרטים, כדי שאני אבנה לך את התוכנית בהתאמה אישית אלייך. בשלב השני, אנחנו עושות פגישה אישית. אני רוצה להכיר אותך באופן אישי, כי אין דבר כזה תוכנית שמתאימה לכולם. לכן, אחרי שאת ממלאת את השאלון, אנחנו עושות פגישה בזום, שבה אני שואלת אותך על היעדים שלך, על הרמה שלך, והכי חשוב, מה באמת עובד לך. ככה אני דואגת שהתוכנית תהיה מותאמת בדיוק לך. בשלב השלישי, בניית תוכנית אימונים אישית. על בסיס מה שסיפרת לי, אני בונה לך תוכנית אימונים ממוקדת ומפורטת, שתוכלי לשלב בשגרה שלך בקלות, בין אם את מתאמנת בבית, בפארק או בחדר כושר. תוכנית האימונים נמצאת בצורה מסודרת באפליקציה בכרטיס הלקוח שלך, עם סרטוני הסבר שלי על כל תרגיל ותרגיל. ובטח את שואלת, ואם אני לא עושה טוב את התרגיל, את שולחת לנו סרטונים שלך מבצעת את כל התרגילים, ואנחנו כאן כדי לתקן אותך ולתת לך את כל הדגשים. מדובר בשניים-שלושה אימונים בשבוע, כי את לא צריכה לבזבז שעות כדי להתחתן. חשוב לי שתצליחי לראות תוצאות ולהתמיד, בלי שתרגישי שאת כל היום מתעסקת בזה. שלב רביעי, תוכנית תזונה פרקטית. חיטוב זה לא רק אימונים, וזה בדיוק למה את מקבלת ממני תוכנית תזונה שמתאימה לאורח חיים שלך. אני לא מאמינה בדיאטות קיצוניות, אלא בללמד אותך איך לאכול נכון, בלי לוותר על המאכלים שאת אוהבת, כדי שאת תהני בתהליך ולא תסבלי בו. את אוהבת לבשל? מעולה. יש לך מתכונים פשוטים וטעימים. עסוקה ואין לך זמן? יש לך ארוחות קלות וזמינות שלוקחות דקות של הכנה. ואם זה לא מספיק, את מקבלת גם מדריכים מפורטים להתנהלות תזונתית בחופשה, בסופשים, במסעדות, בחגים, שיעזרו לך גם ליהנות וגם לשמור על התוצאות. המטרה שלי שלא רק תשיגי חיטוב וירידה במשקל, אלא שגם תלמדי איך לשמור עליו לתמיד. ושלב חמישי, ליווי אישי וצמוד. מה שהכי חשוב לי זה שלא תהיי לבד בתהליך. כל מתאמנת בתוכנית שלי מקבלת ליווי אישי, זמינות בוואטסאפ לשאלות שלך, מעקב אחרי ההתקדמות שלך באפליקציה, אם זה שקילה, היקפים, תמונות מעקב ופגישה חודשית. אני דואגת שאת באמת בדרך הנכונה להצלחה שלך. עכשיו תביני, זה לא תוכנית שאת קונה ונשארת לבד. אני איתך עד לתוצאות. וזה למה אני מתחייבת לך ל100% החזר כספי בסוף התהליך, אם הקשבת לי ולא הגעת לתוצאות. אם לא הקשבת לי ולא הגעת לתוצאות, לא תקבלי החזר. כזה פשוט. אני מחויבת אלייך באותה מידה שאת מחויבת אליי. אז אם את רוצה סוף סוף להתאמן ולראות תוצאות על הגוף, ללמוד לשלב את המאכלים שאת אוהבת ולראות באמת ירידה בשומן, והכי חשוב, להרגיש סוף סוף טוב עם עצמך. אז אני מזמינה אותך לתהליך משנה חיים. תלחצי על הקישור בביו ותתחילי תהליך משנה חיים כבר היום.